שלום, אייל. זהבה, יש לנו רק בעיה קטנה, אנחנו לא ממש שומעים אותך כל כך טוב. כן, זה בגלל הכיבוש. שלום לכם, תודה לכם שבאתם לאירוע שלנו. צפיתי בחיקור, פשוט נקרעתי. תרימי לה, תרימי לה, הורסת. כן, מאלפת, סקסס של הלילה. אני חושבת שזה עניין של נקודת מבט. זה גם איזה סוג של לקח לעצמי, איך תופסים אותי. גם אם זה מוקצן, גם אם זה לא מדויק. אבל אני חושבת שחשוב שאני אדע גם איך רואים אותי. תראו, פה כיבוש, בסדר, נכון, זה הכיבוש. בגלל הכיבוש? ערב טוב, יאי. אני חושבת שביקורת בסאטירה היא הרבה פעמים הרבה יותר חזקה מביקורת רגילה. אז כל עם ישראל רואה את זה. כשמישהו כותב משהו בעיתון, לא בטוח שכולם רואים את זה. אנחנו נאלצים להיפרד ממך בשלב הזה. בגלל הכיבוש? דווקא בארץ נהדרת, בתוכנית שהיא הכי קונסנזואלית, שמדברת לכל כך הרבה אנשים, פתאום עולה הנושא של הכיבוש, וואלה, שיחקנו אותה.